מר שץ, שלום. שלום. יום הזה, מה משמעותו עבורך? ראשית, אנחנו ממשפחה, שמשפחות השכולות בעצם בשבילנו, כל השנה זה יום זיכרון. אבל היום הזה הייתי אומר שהוא יום מיוחד בזה שאנחנו רואים שבעצם כל העם מתאחד יחד איתנו, לזכור באמת את האחים שלנו ובני המשפחה שלנו שנפלו במלחמות. והטקסים וכל הדברים שקורים מסביב הם בהחלט עוד איזשהו נופח של הזדהות מהעם איתנו, נותן לה הרגשה טובה. זהו, לא מדובר בתמיכה ישירה, ועדיין מרגישים אותה? מרגישים מאוד, מאוד מרגישים את זה. אני כל יום זיכרון אני מרגיש איזשהו ככה הרגשה טובה שהעם מזדהה איתנו ולא שכחנו את אלה שהלכו, ואני מרגיש כאילו יש עוד מישהו ששותף איתי לכל הצער שיש לנו בזה שהלך לנו אח. ואני חושב שדבר, פעולה מאוד מאוד חשובה ותורמת למשפחות השכולות. תרשה לי בבקשה לבקש ממך לספר לנו על אבנר. בהחלט. אנחנו במלחמת היום הכיפורים היינו 5 אחים במלחמה. 2 בסדיר, אבנר ועוד אח אחד, ו3 היינו במילואים. אני אספר קצת גם את הקשר, מה היה לי שם בזה. שבוע בערך לפני מלחמת יום הכיפורים, אבנר ואני עמדנו על אותו מגרש מסדרים, כאשר אני הייתי במילואים והוא היה בסדיר, וגמרנו תרגיל חטיבתי. שבוע אחרי זה פרצה מלחמת יום הכיפורים, והוא לפני זה כבר עלה לרמת הגולן, הם היו שם ממש בהתחלה. וכאשר פרצה המלחמה, אחרי יום בערך, אני, יחד עם הגדוד שלנו, ירדנו לסיני. ועברנו דרך החטיבה, שהייתה כמובן אותה חטיבה, ושם מהקשר שמעתי ששאלתי מה עם החבר'ה של גדוד 50, כי אבנר היה בגדוד 50, ואמרו לי, גדוד 50 נמחק כולו, וככה יצאתי למלחמה. אבל עברו שבועיים, ולא שמעתי שום דבר, אז אמרתי, בטח לא קרה שום דבר. בערך 3-4 ימים אחרי סוכות, שהיינו בסיני, פתאום קיבלתי הודעה לחזור הביתה. כי קרה משהו. אני יודע שאנחנו 5, ואני עושה חשבונות, כלומר, היה ברור לי שקרה משהו. עכשיו אני רק צריך לדעת מי למי זה היה. כל החשבונות שלי הובילו לאבנר. בסופו של דבר הם לא היו נכונים, אבל התוצאה הייתה נכונה. ונסענו עם מטוס בכל סיני, והגענו בסוף, הגעתי הביתה, והדבר הראשון שירדתי, אני גר בקיבוץ חפץ חיים, והדבר הראשון שהגעתי שם לקיבוץ, רק שאלתי מי זה. ואמרו לי אבנר, ואני הגעתי בדיוק ליום האחרון של השבעה, עד שהגענו לשם. וכמובן, היה פה איזה רגש מאוד מאוד מעורב באותו רגע, מכיוון שאנחנו כולנו היינו בתוך המלחמה, ומצד אחד זה מכה חזקה, שזה מישהו מהמשפחה שלך, ומצד שני, יש לך איזו גאווה מוסתרת שהוא נהרג למטרה חשובה, מטרה של הצלה ומטרה של... ועוד כששמעתי את הסיפור אחר כך, מה היה שם, הם בעצם יצאו לחלץ קבוצה של חיילים שעלו על מקום שנקרא תל סאקי, שנשלחו לשם על ידי המג"ד ביום הכיפורים לתצפית, ותוך כדי זה פרצה המלחמה, והם היו מקוטרים על ידי הצבא הסורי, והמג"ד החליט שהוא שולח קבוצות לחלץ אותם. ובהתחלה יצאו איזה 2 זחלמים, והם לא חזרו. ואז אחי אבנר, שהיה הסמל שמה, המ"פ אמר לו, תארגן זחלם נוסף כדי לצאת. הוא אמר, אני מארגן אותו בתנאי שאני יוצא. ואני רוצה להגיד שהייתה תחרות מי יעלה
הזחל"ם הזה כדי לחלץ אותם. הייתה היחלצות כזאת וחובה, אנשים הרגישו חובה שהם חייבים לנסות לחלץ את החברים שלהם. והם הגיעו לשם, והגיעו עד לתל עצמו, וניסו לעלות ולא הצליחו, ואז נשארו רק הנהג והוא על הזחל"ם, כאשר הוא היה על ה-05, שזה מקלע כבד, והנהג. והיתר החיילים רצו מסביב, ועד שהוא פתאום המקלע נדם, ואז התברר שהוא קיבל פגיעה, וכך הוא נהרג, ובעצם חילצו אותם רק יום אחרי זה, ובקרב הזה עצמו נהרגו הרבה מאוד מהמחלצים, אני חושב שבסביבות 20 ומשהו מחלצים, ולמשפחה, בעצם להורים שלי הודיעו את זה ממש אולי שבועיים אחרי זה, והוא נקבר בשלב ראשון, נקבר בעפולה, ורק אחרי זה העבירו אותו לקיבוץ. מה שאני רוצה להגיד, מהשכול אף פעם לא נפטרים. תמיד אתה שומע ברדיו, אתה שומע איזה שיר שמזכיר את זה, אתה שומע איזה אימא בצבא שמספרת על חייל שלה שנמצא. אני שומע לפעמים את התוכניות האלה ביום שישי, ואתה ישר נכנס ישר לראש של אמא שלי ולראש של אבא שלי, זה קשה, קשה. זה לא... טוב, אפילו שעברו כבר 40 ומשהו שנים, תמיד זה חוזר. אנחנו לפני איזה... יש לי את החולצה הזאת הוצאנו לפני, כשהיה 40 שנה, זה בערך לפני 3 ומשהו שנים, עלינו כל המשפחה, לכל ההורים שלי כבר לא היו בחיים, אבל עלינו כל המשפחה לתל סאקי, ובאו לשם גם המפקדים הישירים שלו, ועשינו הדרכה. הם עשו לנו הדרכה על כל מהלך הקרב בתל סאקי, וראית שלמרות שעברו 40 שנה, עדיין קשה להם, למפקדים, עדיין קשה לחברים שלהם. זה משהו אתה יודע, אח שנהרג צעיר, הוא תמיד נשאר צעיר. תמיד אומר, הוא כולו היה רק בן 20. והרבה פעמים אני גם מדמיין לעצמי, ואני אומר, איך הוא היה היום, אם הייתה לו אישה, היו לו ילדים, אולי כבר היו לו נכדים, ובעצם את כל זה הוא פספס. אבל מצד שני אני אומר, לכל הפחות הוא מת לאיזו מטרה נעלה, למטרה של לעזור, גם הקרב עצמו וגם בגדול לעם ישראל. והחיים עוברים הלאה, החיים עוברים הלאה. אמא שלי לא דיברה הרבה על זה. אני רוצה לספר איזו אפיזודה קטנה, למשל, האח שלי, הוא קרא לבן שלו אבנר. ואמא שלי מעולם לא יכלה לקרוא לו ממש את השם. אבל איך אומרים, החיים הם חזקים. אנחנו משתדלים להמשיך הלאה. אבל זה שכול, השכול נשאר. עכשיו, אבנר עצמו היה ילד מאוד תוסס, מאוד ילד שאהב חברים, והיו לו תמיד קשרים טובים עם כל זה. אנחנו היינו בקיבוץ, בקיבוץ הייתה לו כיתה, והכיתה הזאת באמת, אני מוכרח להגיד, גם אחרי שהוא נהרג, הם היו באים כל שנה, והיו באים כל פעם שהם היו באים לקיבוץ, היו באים להורים שלי, והיו תומכים בהם, והיו... זה באמת, וגם מהמקומות שהוא למד, וגם חבר'ה שלו מהצבא, תמיד, גם רק דברים טובים עליו, וגם תמיד באו תמיד לתמוך, וגם הוצאנו עליו חוברת זיכרון.
תגיד, אחרי המחיר הכבד ששילמתם, יש צדק במלחמות? מלחמות, אני חושב שהן צודקות לאותו רגע. לטווח ארוך אין צדק במלחמות. תמיד לאחור היה אפשר למנוע את המלחמות. אם אנחנו מסתכלים לאור כל ההיסטוריה היהודית, הרבה מלחמות היה אפשר למנוע. ובמקרה הזה אולי היה אפשר להגיד שלא הייתה לנו ברירה, כי זו הייתה מלחמת אין ברירה, זו מלחמת שכפו עלינו, אנחנו לא יזמנו אותה. תמיד ההיסטוריונים ימצאו דרכים שהיה באמת אפשר למנוע אותה, עם עוד קצת הערוצים, אם הייתה לנו גישה שונה לכל הנושא של הכיבוש, או כל הנושא של הערבים. אבל בהחלט, אני חושב שלאחור, לא הייתי אומר שמלחמות זה דבר צודק. זה הרבה פעמים דבר הכרחי, אבל הוא לא תמיד צודק. בהחלט. יואל שץ, אני מודה לך מאוד. תודה רבה.